היום בארץ חפר אנחנו יוצאים למסע בעקבות חידת מוצאם של הישראלים הקדומים. נפגוש את הארכיאולוג פרופסור יובל גדות לשיחה באיזבט צרטה, התל שבמשך שנים נחשב להוכחה לסיפורי הכיבוש וההתנחלות המקראיים. יובל ישים סימן שאלה על הזיהוי הזה, ויחד איתו ננסה להבין האם אבות אבותינו היו ילידים או מהגרים. יש טקסט מכונן שכולנו, או רובנו הגדול, אומרים פעם בשנה, שאנחנו יושבים סביב השולחן ביחד, כל המשפחה, אנחנו אומרים ככה: עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. לא נכון? אני יושב בפסח וקורא את אותה אגדה כמו כולם. הסיפור הזה, אם הוא היסטורי או לא היסטורי, הוא סיפור יסוד בזהות של כולנו, ולכן צריך להניח אותו בצד. עכשיו השאלה ההיסטורית הארכיאולוגית היא, האם האתרים האלה שאנחנו מסתובבים בהם, כמו האתר הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע, הוא קשור בדבר הזה שנקרא הישראלים הקדומים, בשבטי ישראל, בהתיישבות שלהם וכו'. ואחרי שאולי נבהיר משהו לגבי מי זה התושבים האלה שחיים פה בתקופה הזאת בהר, אז נוכל לשאול, אולי יש איזושהי קבוצה מסוימת, או חלק מהם שמביאים איתם את הסיפור הזה שכולנו מספרים עד היום. אוקיי, אז בואו נתחבר בחזרה לאתר הזה שאנחנו נמצאים בו, שבמשך כמה עשרות שנים הייתה איזושהי תפיסה שאומרת שהאתר הזה הוא ההוכחה, דווקא לקטע הזה שקראתי עכשיו מהאגדה. נכון. שהעבדים היינו לפרעה במצרים, ואלוהים הוציא אותנו משם, והעביר אותנו את הירדן, ואז אנחנו, אבות אבותינו, כבשו את הארץ והתנחלו פה בהר. ואמרנו קודם, לאט לאט, אבל בעצם זה קרה מהר מהר, התיאוריה הזאת התחילה לקרוס. התיאוריה הזאת קרסה לתוך עצמה, בעיקר בגלל הציפיות שהספרות המקראית באמת מנסה לספר איזושהי היסטוריה. שפינוזה לא היה ארכיאולוג, והוא חי הרבה לפני זמננו, והוא ידע להבחין שזה לא בהכרח כך. טוב, בשביל זה הוא גם נודע. נודע. אני מקווה שאנחנו לא ננודה אחרי הסיפור הזה. אבל המסורת המקראית היא מסורת, ויש כמה מסורות והיו בעיות. כל מי שהתעסק עם ספר יהושע נאלץ להודות שבין החורבן של חצור במשהו כמו 1300 לפני הספירה, אולי טיפה אחר כך, לבין החורבן של מגידו, היום אנחנו מבינים שזה 1100 לפני הספירה, יש שם 200 שנים באמצע. זה כנראה לא יכול להיות ספר יהושע. ולכן אפשר להזיז אותו הצידה. הסיפור בספר שופטים הוא סיפור קצת יותר מורכב, על באמת האוכלוסייה שנכנסת למרחב פתוח בין הערים הכנעניות, וצוברת תאוצה, ובסוף גם יורשת את כל הארץ ברגע מסוים. ומי שהגיע לחפור פה חשב שאולי ספר שופטים הוא הספר שמתאר את ההיסטוריה כמו שהיא הייתה, אבל זה גם לא עבד. זה פשוט לא עבד, כי כמעט כל מה שיש כאן, אתה יכול לתת לו הסבר שהוא בהקשר לתרבות החומרית של קודם, ולדברים שהם פונקציונליים, לדברים של חיים בכפר בחבל ההר. לא צריך לחפש מהגרים בשביל זה. או במילים אחרות אתה אומר שכל הנקודות שהזכרנו אותם כשהסתובבנו פה בשטח, שזה בית ארבעת המרחבים, והממגורות שכינו אותם בורי התנחלות, והעובדה שלא יודעת אם הזכרנו את זה או לא הזכרנו את זה, אבל שלא נמצאו פה עצמות חזיר, ואז כאילו אמרו, אוקיי, כל הדברים האלה שלכאורה התייחסו אליהם כמספרות את הסיפור של אבות אבותינו, בעצם זה לא סיפור ייחודי. כל הדברים האלה הם מאפיינים של כל ההתיישבות פה באזור. כן, החזיר למשל, שחשבו, כשהתחיל לצאת האינפורמציה, כן, רק בברזל א', רק בחבל ההר לא אוכלים חזיר, אז בעבודות יותר יסודיות ויותר עמוקות, התברר שגם הכנענים לפני כן לא אכלו חזיר. זאת אומרת, אם היית מגיעה לא לפה, האתר הזה לא מיושב, אבל איזשהו אתר ליד פה, ב-1400 לפני הספירה, לא היית מוצאת את החזיר כחלק ממשק הבית. וקצת כן, כי כל הזמן יש קצת, אפילו מצאו חזיר בירושלים. זה לא... רחמנא ליצלן. בדיוק. בית ארבעת המרחבים והממגורות. כן, זה לא עובד. ההקשרים האלה מלמדים אותנו שהאתרים האלה, ועל זה אי אפשר להתווכח, יש הרבה מאוד אתרים מהתקופה שאני קורא לה ברזל א',
המאה ה-11 לתוך המאה העשירית לפני הספירה, הרבה מאוד אתרים באזור השומרון. באמת, זה זינוק דמוגרפי שאי אפשר להתכחש אליו. מכאן ועד בואכה ואדי ערה, החלקים הצפוניים ביותר של השומרון, ועד בקעת הירדן, יש הרבה מאוד אתרים. אבל כנראה שאת ההסבר להם צריך לחפש בשינויים שקורים בארץ, ולאו דווקא באיזושהי קבוצה מהגרת שמגיעה מבחוץ. זאת אומרת, האינסטינקט הראשון לצמיחה של הרבה מאות אולי יישובים קטנטנים כאלה על ההר, הייתה, הנה הגיעו לכאן קבוצה של אנשים שלא היו פה קודם, אינטואיטיבית זה מאוד הסתדר. נכון. עם ספר יהושע או ספר שופטים. כן. אבל ככל שרבו השנים והחפירות והממצאים, אז יש סיפור אחר. אז אם לא היה פה מישהו קודם, ופתאום התחילה התיישבות על ההר, ואם זה לא אנשים שבאו מבחוץ, אז מי הם? איזה הסבר יש להתפתחות של התיישבות על ההר? ההסבר, הוא צריך להתחיל מהנקודת הנחה, שתרבות היא לא ready made מהמיקרווייב. אוקיי? באים, יוצאים תרבויות. תרבויות זה דברים שמתפתחות, כולל זהות. זה דבר שהוא באבולוציה. כולנו אומרים כל הזמן, אנחנו ישראלים, זה זהות מאוד מאוד ברורה, זה מעבר לתעודת זהות, שגם שם זה מסתבך כמובן. אני לא חושב שאנחנו כישראלים נראים דומים במשהו לדור של הסבים שלנו שהקימו את הארץ הזאת. התרבות שלנו השתנתה מאוד, הכל מאוד מאוד דינמי, וכנראה גם ככה זה היה אז, אולי לא בקצב מטורף שכל 20 שנה נראים שונים, אבל הדברים משתנים. ולכן צריך לקחת את האתרים האלה ולשים אותם על הרקע של הזמן שבו הם נמצאים. מה שהתרחש, ועל זה אין מחלוקת, זה שהתרבות העירונית והתרבות האימפריאלית, כל העולם המאוד מאוד אימפריאלי של הברונזה המאוחרת, המאה ה-15 והמאה ה-14 לפני הספירה, שהיה את האימפריה החיתית מצד אחד והאימפריה המצרית מצד השני, ועוד כל מיני אימפריות, ופה תרבות עירונית שיושבת תחת החסויות של האימפריות האלה, הדבר הזה הלך והתפרק לקראת המאה ה-12 לפני הספירה, ועל זה אין ספק. במאה ה-11 לפני הספירה, האימפריה המצרית כבר לא נמצאת פה, לגמרי, זאת אומרת אין פה יותר מצרים, וגם מצפון האימפריה החיתית הפכה לאיזה משהו שהיה פעם, ונהיו ממלכות שנקראות הנאו-חיתיות. והתושבים שחיו כאן, שחיו משהו כמו 300 שנים, תחת שלטון אימפריאלי שיענק להם את הלשת של החיים שלהם, בעיקר המצרי, פתאום מצאו את עצמם לבד. אז מצד אחד אין את העושר המטורף. אוקיי? כלומר, מגידו של הברונזה המאוחרת נהנית משנבים, מכל מיני מקומות, האליטה שמה חוגגת, כי היא מחוברת לאליטה במצרים ולאליטות האחרות. בברזל א' יש אליטה במגידו, אבל כבר אין לה את השנבים, אני לא יודע איפה. צריכה לדאוג לעצמה. כן, אז יש לה איזשהו רמה של עושר, ובאותו זמן גם מתפתחים כפרים, כי הכפרים האלה בעמק יזרעאל, בכל המרחב, בעצם מסבסדים את החיים העירוניים במגידו. כלומר, יש משהו שהוא קצת יותר מאוזן מבחינת יחסי הכוחות. אז אם קודם מגידו בברונזה המאוחרת הייתה כמעט מבודדת, כמעט ולא היו כפרים, עכשיו, אם נלך ממגידו לעמק דותן, לקצה של עמק יזרעאל, ונתחיל להיכנס לתוך השומרון, נראה את האתרים האלה, שהם מתחילים לצמוח, כי אפשר לחיות סוף סוף מהלחם שאתה מייצר מהאדמה. ואותו דבר תל רחוב, עיר גדולה מאוד בבקעת בית שאן, בחלק הדרומי ביותר של בקעת בית שאן, עמיחי מזר חפר, היא עיר פורחת. וכנראה שאליה קשורים כל האתרים שקראו להם הישראלים, בנחל תרצה, וזה כל הדרך בואכה לכיוון שכם. וכנראה שגם האתר שאנחנו יושבים בו, הוא חלק מהמערכת המתפתחת הזאת. אז עכשיו אנחנו צריכים לחפש איזשהו עיר מערבה לנו, אפק היא מקום מאוד מאוד קטן. אני הייתי מדלג עד תל קסילה במוזיאון ארץ ישראל, על השפך של הירקון, כי אולי איזשהו עיר נמל, ואולי צריך לרדת דרומה לכיוון אשדוד, שם צריך לחפש את העיר. למעלה, מעלינו, מתפתחת שילה, הולכת וצומחת כמרכז חשוב, אולי גם מרכז פולחני, ועוד יותר רחוק נמצאת שכם, ומי שחי כאן, חי כחלק מאוכלוסייה כפרית שנהנית מאוד מהעובדה שהמרכזים האלה הולכים וצומחים. אז אם בעצם לא מדובר באנשים שבאו מבחוץ, לצורך העניין, אבותינו שהגיעו ממצרים והלכו במדבר וחצו את הנהר, את הירדן והתנחלו פה, אז מי האנשים האלה? אנשים מקומיים שלפני כן לא יכלו יותר מדי לחיות פה, כי תקופת הברונזה המאוחרת זו תקופה מבחינת האוכלוסייה הכפרית איומה ונוראה, אז אולי הם עברו לחיות כנוודים. יש פה איזשהו שינוי באורחות החיים,
שמאפשר להם לחזור ולגור. הם לא נראה שהם הגיעו מבחוץ. יכול להיות שיש קבוצה מסוימת שמביאה איתה איזו מסורת של הגעה מבחוץ, יכול להיות גם שזה קצת הפוך, כי המצרים היו פה כל הזמן, זאת אומרת, כל הזמן מדברים על יציאת מצרים, אבל תכלס המצרים שלטו כאן. יציאת מצרים הייתה מפה למצרים בחזרה. בדיוק, אז יכול להיות שמבחינתם הרעיון של לספר את סיפור יציאת מצרים, זה שזרקנו את פרעה, כלומר נפטרנו מהמצרים. אחר כך זה קיבל איזושהי ורסיה שכאילו הם צריכים לצאת ממצרים ולהגיע לכאן. אז ברור שכמה, בוא נגיד, כ-200, 300, 400 שנה אחר כך, התפתחה כאן ממלכת ישראל. זאת אומרת, זה אין ספק שבמאה התשיעית, לצורך העניין, הייתה פה ממלכת, בית עומרי, בית אחאב, הייתה פה הממלכה הצפונית. שזה כבר ישראל, נכון? ממלכת ישראל. אז מתי הם הפכו לישראלים? ממלכת ישראל או אנשים שחיים פה? האנשים שחיים פה. אם קודם אתה אומר זה פשוט מקומיים, כנענים, מקומיים שחיו פה ועברו מלהיות נוודים ללהיות אנשי אדמה, ואחר כך עוד פעם מאנשי אדמה פתאום הפכו להיות נוודים, זה איזושהי מחזוריות כזאת. יום אחד צומחת כאן מלכות ישראל. זהו, שזה לא יום אחד. יום אחד צומח מרכז פוליטי חזק מאוד בשומרון, אומרים מקים אותו והוא משתמר, ואז יש את החלק הפוליטי, אוקיי? נפריד רגע בין תרבות לפוליטיקה. יש את החלק הפוליטי. אני חי כאן, אני מעביר את המיסים שלי לארמון בשומרון, והממלכה בשומרון, יש כאלה שקוראים לה בית עומרי, כאילו בכתובות האשוריות היא נקראת בית עומרי, אבל היא כנראה שהיא נקראה לעצמה ישראלי, אחאב נקרא אחאב הישראלי, אז אם אחאב שולט עליי, אז גם אני ישראלי, אוקיי? זה נהיה ההקשר, שהוא הקשר פוליטי. הקשר תרבותי, אני חושב שלאורך מאות שנים נוצקות כל הזמן מסורות ורעיונות שמתגלגלים. במיוחד, תיארתי קודם איזשהו שבר, העולם הישן של הברונזה המאוחרת קרס עם כל האימפריות האלה, ונעלם. ועכשיו צומח פה עולם חדש של ממלכות שהיינו קוראים להן ממלכות לאומיות. שומרון היא כבר לא שולטת רק על הסביבה שלה, היא שולטת מפה ועד כנראה לרגע מסוים עד דן, והיא שולטת על עבר הירדן. זו ממלכה טריטוריאלית, והיא כבר מייצרת איזושהי קונסטלציה אחרת של זהות. גם ירושלים, מתחילה מאוד קטנה, הולכת ופתאום היא בשפלה, ופתאום היא בנגב, אז היא הופכת לאיזושהי זהות שנקראת לא בית דוד, אלא יהודה, גם לא ירושלים, אלא יהודה. ואז אנשים שחיים תחתיה הם או יהודאים, או שהם קשורים לירושלים בזהות התרבותית. והזהות התרבותית הולכת וצומחת מתוך המסורות והאגדות והעניינים האלה של הזהות. זה נראה לנו נורא מוצק הזהות, אבל הזהות זה הדבר כמעט הכי גמיש שיש לנו. המציאות משתנה ואיתה אנחנו משנים את תפיסת המקום שלנו בעולם. עוד לפני שאני אגיע להשלכות של הדבר הזה, צריך לסגור איזושהי פינה, כי אנחנו מדברים על ממלכת ישראל שצמחה כאן פחות או יותר סביב, או הפכה להיות ממלכה סביב המאה התשיעית, ובית אחאב, בית עומרי, אבל מצבת מרנפתח, שמתייחסת כנראה למאה ה-12 לפני הספירה, מזכירה את השם ישראל במסעותיו של פרעה מרנפתח שהגיע פה לאזור, ומשוויץ שהוא השמיד את זרע ישראל, את זכר ישראל. אז מאיפה הגיע ישראל פתאום למאה ה-12? א', כנראה שהיה פה אוכלוסייה שקוראים לה ישראל. מרנפתח לא ממש מסביר לנו מי זה האנשים האלה. יש מקומות הוא יותר נחמד אלינו. למשל, הוא אומר, אני הרסתי את העיר, אשקלון, מאוד ברור. הרסתי את העיר, גזר, מאוד ברור. אז כאן אנחנו על קרקע נוחה. ואז הוא מציין את ישראל, וזה מיוחס כקבוצה שבטית או משהו כזה. כלומר, במאה ה-12 לפני הספירה, מסתובבים איפשהו, זה בכלל לא חייב להיות בשומרון, זה לא חייב להיות אותו ישראל של התנ"ך. זה יכול להיות במקומות אחרים, מסתובבת פה אוכלוסייה שבטית, קבוצה מסוימת שנקראת ישראל. אוקיי? יכול להיות שהיא אחר כך משאילה את השם שלה, כאילו בתהליך היסטורי, לא בואו קחו, לדבר הזה שהולך ומתפתח עוד לפני בשומרון בתרצה, בעיר של ירובעם הראשון. ואולי אחר כך זה מתגלגל לתוך הסיפור על עומרי ואחאב, והעובדה שאחאב נקרא בכתובות האשוריים אחאב הישראלי, אומר שככה הם זיהו אותו בהקשר הזה. זאת אומרת, זאת הייתה קבוצת הייחוס שלו. אבל אם היינו דופקים פה, עכשיו היה כאן מישהו, והייתי דופק לו על הכתף ואומר לו, תגיד, מי אתה? אני חושב שמישהו שמסתובב כאן, הדבר הראשון שהוא היה אומר, אני, לא יודע מה, יעקב בן יצחק. כלומר,
אני הבן של אבא שלי. כן, הזהות הראשונה היא הזהות המשפחתית, ואחר כך הזהות הכפרית המורחבת והזהות העירונית, והקונסטרוקציה הלאומית הגדולה הזאת, או הדתית, היא כבר, הרבה פעמים היא כבר כמעט נשגבת מהעין, היא לא בהכרח מתבטאת בתרבות חומרית. אז במובן מסוים, אם כשעלינו לכאן לאתר, אמרנו, וואו, זה מקום שאבותינו הישראלים חיו פה, יכול להיות שזה נכון. הם פשוט לא מי שחשבנו שהם. הם לא באו מבחוץ, הם לא באו ממצרים, הם לא עברו את כל המסלול שהמקרא מספר לנו עליו, אלא אולי הטקסט המכונן שאנחנו צריכים להדביק לאתר הזה הוא לא ההגדה של פסח, אלא מגילת העצמאות. בארץ ישראל קם העם היהודי. כן, יש פה קבוצה שחיה פה, ואנחנו כעם, כתרבות, אני לא יודע על ה-DNA של אף אחד מאיתנו ספציפית, גלגול של אותם מסורות, אבל הגלגול הזה הוא כבר בין כמעט 3,000 שנה, ולכן הוא אוסף דברים, הוא מוותר על דברים, הוא כל הזמן, הוא דינמי והוא משתנה. עכשיו, יש פה עוד איזשהו סיבוב שהוא נורא מעניין בעיניי, שכאילו, לכאורה מי שמערער על הנרטיב המקראי, הוא באיזשהו אופן מורד במסורת. כאילו, יש לנו איזשהו סיפור, יש לא מעט אנשים שמאמינים שהמקרא הוא סיפור היסטורי, הוא מספר את ראשית ישראל, את שאלת מאיפה באנו. ואלה שכאילו מערערים על הדבר הזה ואומרים, מה פתאום, הסיפור המקראי, המקרא הוא לא ספר היסטוריה, ההגדה של פסח, היא האתוס הלאומי שלנו, אבל היא לא מספרת באמת מאיפה באנו. אנחנו, מכאן, אנחנו צאצאי כנענים, והפוך על הפוך, היום דווקא טוען טענה שהיא הרבה יותר יכולה להתקבל או להיות הרבה יותר חזקה במאבק הרעיונות. טענת הילידות היום היא טענה הרבה יותר חזקה, כאילו אנחנו, היהודים, מדינת ישראל, הציונים, אנחנו לא אימפריאליסטים שבאנו מבחוץ וכבשנו פה את הארץ והבאנו לכאן את התרבות הזרה שלנו. מה פתאום? אנחנו מפה, אנחנו נולדנו מפה. אז אני אגיד לך, כאילו ככה, א', אני אשאיר לך להגיד את זה, ואני אגיד בסוף שאני כאיש מחקר צריך להתנתק מכל הדברים האלה. זאת אומרת, אני צריך לשאול מי זה אנשים, מה היה פה במאה ה-11 לפני הספירה, מה היה פה במאה העשירית, ואני לא צריך להיות לא מודאג ולא שמח לתוצאות כאלה או אחרות, כי אחרת כל המחקר שלי הופך למשהו אחר. זה שאתה צריך זה בסדר, אבל זה קורה בפועל, זאת אומרת, אין איזשהו, תראה, אף אחד לא יכול להתנתק ממישהו. כן. זאת אומרת... אז אמרתי בהתחלה, בסדר פסח אני יושב עם המשפחה שלי, קורא את הגדת הפסח, וכשמישהו מציק ואומר, אבל יובל, במחקר שלך אמרו ככה וככה, אני אומר לו, זה בכלל לא חשוב לי המחקר שלי עכשיו. אני עושה את מה שסבא שלי עשה. אני קורא בהגדה של פסח. אז עברנו על הרשימה של הדברים שלכאורה היו בצ'קליסט של להוכיח שזה יישוב ישראלי, והפרחנו אותם. אבל יש עוד שתי נקודות שאולי צריך להתייחס אליהן, שקצת מערערות על ההפרחה הזאת. ואולי מחזירות אותנו אחורה. א', נמצא פה איזשהו חרס עם כתב, איך נקרא לו, לא עברי, פרוטו... א' בטי קדום, כן. שאולי מתחבר כן למוצא שלנו. אז נגיד כאן, נתחיל מהעובדה. התגלה פה חרס שעליו יש את האותיות של האלף ב', אחד הקדומים ביותר שמוכרים, כל פעם בסדר אחר. זאת אומרת, כאילו מישהו מתאמן בלכתוב, אין שם כתובת, מישהו מתאמן בלכתוב אותיות, והסדר לא כל כך ברור, וגם הוא כותב בשני הכיוונים, מימין לשמאל, ושמאל לימין. מחברת של כיתה א'. כן, אז ככה התייחסו לזה, אמרו, הוא איזה רועה צאן שמתאמן בגרפיטי כזה. אבל לא, מי שיודע את האלף ב' במאה העשירית לפני הספירה, הוא ממש לא רועה צאן. הוא כנראה סופר, זה אולי מתקשר לכמויות הממגורות האלה, אם יש לך כזאת כמות של תבואה, מישהו צריך לנהל את המחסן, והכתב הוא האלף ב' של רואי החשבון, כאילו הם צריכים אותו. אז זה לא רועה צאן, מישהו מחזיק פה, סופר, שיודע את האותיות, והאותיות האלה זה האותיות של האלף ב'. באותו זמן התגלתה תעודה גם באפק, אבל באפק זה בכתב אחר, ואני חושב שכתב תמיד מבטא שפה. אז יש פה אולי איזה מין רמז שמי שחי באזבצרתא לאו דווקא מדבר את אותה שפה של מי שמדבר באפק. אז אולי יש לנו פה איזה רמז בכל זאת לזהויות שונות. העניין הוא שגם האלף ב' הזה, שתמיד אמרו עליו שהוא פתאום צץ לו בתקופת המראה, הוא לא פתאום צץ לו, הוא נולד
כבר במאה ה-16, אולי גם קודם, במרחבים הכנעניים. הוא בעצם איזה מין תרבות נגד. כל הכתב עם המיליון ההירוגליפים, אף אחד בעולם הזה לא יכול להתמודד. זה כתב של סופרים ששומרים לעצמם את הידע, במצרים ובמסופוטמיה. והתרבות המקומית פה אומרת, גם אני רוצה לכתוב, אבל אני לא יכול, אין לי זמן לשבת ללמוד 4,000 סימנים בעל פה, וגם אף אחד לא ייתן לי את הפריבילגיה הזאת. אז הם מפתחים רעיון גאוני, שבמקום 4,000 סמלים, יהיה עכשיו 20 ומשהו סמלים. וזה ממש מין תרבות נגד. עכשיו, כשאנחנו מגיעים למאה העשירית, העולם הקדום נעלם, ותרבות הנגד היא בעצם מה שנשאר. והיא בעצם הולכת ומתפתחת. ואיפה מוצאים את הכתיבה? פה, ובאתר של תל צפי, שהוא גם כזה מין שפלתי, ועוד סדרה של אתר קייפה, סדרה של אתרים שנמצאים בין המישור לבין ההר, ובתל רחוב. בתל רחוב יש המון כתיבה קדומה. וכנראה שפשוט מה שהשתמר פה זה איזושהי מסורת שהייתה מקודם, שעכשיו שהמצרים נעלמו, היא הולכת, בהתחלה היא חוטפת מכה, ואז לאט לאט היא צומחת מחדש. אז זה לא כתב לאומי שהישראלים מבאים מבחוץ, זה בדיוק האבולוציה הפנימית. היה משהו קודם, הוא היה קבור תחת האוטוריטה של האימפריות, והוא עכשיו הם אינם, והוא הולך וצומח, והוא יהפוך לכתב הלאומי של הממלכה הישראלית והממלכה היהודית, וכל הממלכות מסביבנו, ואנחנו נשתמש בו עד הרגע שנמציא את האימוג'ים, ונחזור להירוגליפים. נחזור לציורים. כן. עכשיו יש עוד אירוע שככה קצת מערער או שם סימן שאלה על שאלת המוצא החיצוני, וזה מחקר DNA. כן. מה אנחנו צריכים לתת כל הארכיאולוגיה הזאת? ניקח כמה עצמות, נראה את ה-DNA וסגרנו עניין. נכון. מפה או לא מפה. אז זה קצת מרגיש שה-DNA הוא המשיח החדש, והאמת שזה שדה מחקר לוהט וסוער, ובכל העולם היום מזיזים אוכלוסיות. בארץ כמעט ולא חופרים קברים, אז אנחנו מאוד תקועים בחלק הזה. והפעם היחידה שנעשה DNA על אתר שהוא בחבל ההר, לקריית יערים, זה אבו גוש, ממש קצה חבל ההר של ירושלים, מערת קבורה, ברזל 2ב', יצאו תוצאות של ה-DNA שמראות שהאנשים האלה לא שונים ב-DNA שלהם בשום דבר מהאוכלוסייה, מה שאנחנו יודעים נגיד על האוכלוסייה של מגידו ועוד כל מיני אוכלוסיות שיש כאן מהתקופת הברונזה התיכונה, ברונזה המאוחרת. האם זה מספיק? כנראה שלא. מדובר באמת בשתיים או שלוש תוצאות. האם זה נותן איזשהו כיוון? אני, כאילו נגיד ככה, אני לא נפלתי מהכיסא שהתברר שה-DNA הזה הוא DNA מקומי. אבל זה ממש, זה כל כך ייעולי וזה כל כך ראשוני שכאילו, אנחנו צריכים ללמוד לקח, לא להסיק מסקנות מהר מדי, למרות שזה נורא כיף לעשות את זה. אבל אין גם איזשהו ממצא של חצי מהשלדים האלה, בעצם גילו שיש להם DNA שבאו, של חורים שבאו מהקווקז. אז זה נכון לגבי כל הכנענים. זאת אומרת, מהחלקולית, 5,000 לפני הספירה, ועד ימינו יש פה כל הזמן כניסה של אוכלוסיות מהקווקז. אבל זה דווקא יכול להסתדר עם אברהם אבינו שבא מחרן ומגיע מהאזורים האלה. זה בגדול, אוקיי? זה כל כך בגדול, זה טרנד הכי גדול. אני לא חושב זה שהאוכלוסיות זזו, כנראה זה המסורות וזה מה שהאנשים האלה הכירו. האם הם ידעו באמת על מישהו מסוים שמגיע מאיזשהו מקום? זה נראה לי כבר... זה כמו אם ניקח רגע את סיפור יוסף רק בשביל לעשות אותה השאלה, יש כאלה שמנסים להגיד, היה את החיקסוסים, הנה זה יוסף, ב-1000, לא יודע מה, 900 לפני הספירה. ואני אומר, לא, יש כנראה כל הזמן ירידה של אוכלוסייה שמית לאזור הדלטה. ומי שמספר את הסיפור הזה, נטוע עמוק במרחב הזה. הוא לא ממציא סיפורים מהאצבע. אבל אין יוסף מסוים. יש המון כנראה יוספים לאורך ההיסטוריה. סיפורי יוסף מצטברים. כן, בדיוק. אז תראה, אם אני מקשיבה לך, אז בעצם אתה אומר, המוצא שלנו הוא לא חיצוני, כמו שמספר לנו המקרא. אנחנו מפה. אנחנו, במובנים רבים, אנחנו עם ילידי, והמוצא שלנו מפה, במובן הזה, בן גוריון, בארץ ישראל קם העם היהודי. אבל יש פה משהו שהוא כאילו counter-intuitive, זאת אומרת, בדרך כלל, אתוסים של עמים, זה שהם ילידים, הם נולדים מן האדמה. הם כמעט בכל תרבות יש את הסיפור המכונן הזה של רומא שהוקמה על ידי שני התאומים שגודלו על ידי הזאבים על חורבות הזה, כאילו אנחנו מפה, ורק אנחנו, הסיפור המכונן שלנו, הוא שהמוצא שלנו הוא חיצוני, שאנחנו לא מפה.
מה המוטיבציה? שהיינו עבדים. שהיינו עבדים? מי מספר על עצמו סיפור שהוא נולד כעבד ולא שהוא בן אלים שנולד מתוך האדמה? הרי ארץ מולדת, זה אומר שהאדמה ילדה אותנו. מה האינטרס? אני ממש לא יודע לענות על השאלה הזאת. אני חושב שזה מה שנפלא בעם שלנו. אין לי דרך לענות על השאלה הזאת. זה כאילו, א', זה לא תחום המחקר שלי, אבל זה באמת כאילו סיפור מדהים. בשביל זה הוא כנראה תופס את האוכלוסייה האפרו-אמריקאית, שרואים את עצמם כמתחברים, ובגלל זה זה כזה אתוס עולמי. Let my people go. אין לי דרך לענות על השאלה הזאת. אולי דווקא בגלל שהוא לא אינטואיטיבי, הוא כאילו מספר סיפור אחר, הוא נגד כיוון התנועה. אבל הוא לא חייב להיות סיפור היסטורי. הוא בוודאות נגד התנועה, אבל הוא לא חייב להיות סיפור היסטורי. זה מעסיק אותנו כל כך הרבה שנים אחרי שהוא נוצר הסיפור הזה.